אוקיי, אז כבר הבנו שהתוכנה, התנ"ך, זה מה שהם בעצם שולט בהכל, וזה מה שהם מסתירים לנו באמצע. בוא ניכנס רגע קצת פנימה ונבין איך לקחו את התנ"ך הזה, ובעצם פירקו לנו אותו וגרמו לנו לאבד אותו. איך איבדנו אותו בעצם? אז אמרנו, תנ"ך זה תוכנה, זה התוכן. זה אנחנו כולנו כלים, אף אחד מאיתנו, כמו שעכשיו אנחנו מדברים ואנחנו מעבירים בינינו מידע, אף אחד מאיתנו לא המציא את השפה, אף אחד מאיתנו לא ייצר לעצמו DNA, כולנו מתקיימים בתוך עולם שהוא כבר קיים, אנחנו מקבלים את המידע מהמקור. זאת אומרת, שהתוכן הוא קשור לכנות, זה אותם אותיות, זה מה שאנחנו לומדים ב... שהיא כהנות. שהיא כהנות, יפה. כן. מה הבטיחו לנו? הבטיחו לנו תורת אמת, תורת משה אמת ונבואתו נתן. כל מי שקצת מכיר את הדת יודע את זה. תורת משה, תורת משה אמת, האמת היא כתובה עלינו, אוקיי? זה לא הספר, זה לא ה... זה לא... אפשר להתחיל עם זה עם המילה משה. מה זה משה? למשות. תורת משה, את האמת... עליך, א', משה, ת', מ', לשים את הלב, אוקיי? את הלב, ש', לשאת, לתת נבואתו, כמובן, שזה התורה, נביאים וכתובים, הם כולם ספר אחד, הם חתכו את הספר, הורידו ממנו ספרים, שינו את המילים, עשו המון דברים כדי שאנחנו נהיה תקועים במה? הנה, תסבירי להם על ההפרד ומשול הזה שאמרת, על התורה. כן, כבר מיד התורה. כדי למשול בעולם חייבים לשבת על הקודים של המשילות. זאת אומרת שאם התנ"ך מושל משלימו, הם עשו לנו הפרד ומשול. הפרידו את החלקים, ואז זה אומר שמישהו אחר יכול לקחת לנו חלק ולשלוט בנו. זה, ככה עשו לנו את בבל. הפרידו את כל החלקים ושמו, כל אחד מאיתנו נתנו לו חלק אחר. הם לקחו את התורה, הפרידו אותה מהנביאים והפרידו אותה מהכתובים. התורה, הם חוזרים עליה בריפית, בפרשות, בפרשיות, בהפרשות. התורה, תסתכלו על כך תחזיק, תסתכלו על האותיות, זה 406, 205, זה 5, 2, 4, 6, זה ה-24 הם גנבו, זה קוד שהם גנבו חזק, 2, 4, הוא יושב על 6, זה 24 שעות ביממה. הפירמידה. ועם זה הם עשו את ה-665 שלהם, שזה הקוד הכי חזק של האילומינטי, יושב על ה-666, אבל 665, אותו אנחנו לא כל כך מכירים. למה אנחנו לא מכירים אותו? בגלל שהם מחקו לנו את הנביאים, שבהם כתוב ביחזקאל חטא, חטא מספר על החטא, כתוב לנו מה זה 665 הזה, שאנחנו לא יודעים לקרוא, כי אנחנו עסוקים בחזרה בריפית על אותו דבר. מה זה אומר? בואו נצטט, בשנת 600, בחודש שישי, ביום החמישי, שנת 666, שם הם עשו את כל הקבל והקבל והקבבה. עכשיו, אם היינו כן רוצים להתייחס לתוכנה ולמה שיש בתוכה באמת, אז יש לנו את בראשית, ברא שתי, היה שמות, ויקרא במדבר, זה בדיבור, את הדברים, את הדבר ים. אוקיי? זה אלוהים, אל הים, נותן לנו מקרא. ברשאית, כן. נותן לנו מקרא של הדברים, שאנחנו לא יודעים לקרוא אותו. הם חתכו אותו בחיתוך אלכסוני, זה אותם פסים אלכסוניים שאתם רואים בתעודות זהות שלכם, זה אותו חיתוך אלכסוני שמייצר את הצלב קרס. כל הזמן באלכסון, שיטת הסלמי היא של סלומון, של סול אוף מן, של שלמה המלך, שאגב כתוב בכתובים, ואותו גם הפרידו, אז כן, אנחנו רואים שאנחנו לא נצליח לחבר את החלקים מימין ושמאל, לא נצליח להצליב את המידעים. בגלל זה אתם בטוחים ששלמה המלך הולכים בכל מלך, והוא דבר טוב וכאלה. זה לא בגלל שזה באמת היה טוב, כי אם אתם הולכים לספר מלכים, אתם קוראים שם בספר מלכים את כל הסיפור, ואתם רואים שאלוהים עקר ממנו ועקר מזרעו, אלא הוא נותן את זה לזרע של דוד, יותר נכון, זאת אומרת מלכות דוד, וזה מה שאנחנו עושים כאן כרגע. את הנביאים שיש לנו, הם מחקו לחלוטין, הם הפרידו בין הטף לנח. עכשיו, לא רק שהם מחקו אותו, באנגלית הנוצרים כן קוראים את הנביאים, ובברית החדשה כן כתוב על הנביאים, ככה שמה הם עשו, והנביאים, אגב, זה המקרא שלנו להבין מה קורה פה היום, זה הצופן של יה, זה הזכריה, זה הקזריה, זה היוד חזק באל, זה הצבא שלנו, זה הרמיה שעשו על יהו. בירמיהו כתוב, ונתתי לכם ברית חדשה. אז הם לקחו את הברית החדשה הזאת, וכל מי שפותח ירמיהו, הם אומרים לו שהוא מיסיונר. אוקיי? שזה הם, זה המייסונים, זה מי שעשה לנו את כל הבבלת הזה. זה השם שלהם, אוקיי? מיסיונרים, מייסונים. את כל מה שאנחנו לא קוראים, זה מדבר על הצופן הגנטי שלנו, שזה המגנטיות, שזה כל מי שקצת פותח טיק טוק לאחרונה, מבין שאנחנו עובדים על מגנטים, ושהעולם הזה הוא בכלל
פלוס ומינוס ובטריה וכל הדברים האלה. ג'ריקו קמבו. בתוך הנביאים יש לנו את השפה הברורה שמתגלה בזמנה, יש לנו את התסריט של כל מה שקורה עכשיו, אתם מתעניינים, אתם אולי מקבלים קצת דברים שמגיעים אליכם מחול, מי שקצת פתח קיו, אז כן, זה מגיע אליכם מחול בגלל שהנוצרים שאמרו שעדיין... מארץ המרחק. מארץ המרחק, ואתם משם כשזה מגיע מחול אז אתם אומרים, אה, בטח הם יודעים משהו, כי אף אחד מכם לא מאמין שיכול להיות שאנחנו גם חכמים ויכול להיות שיש... אצלנו ב... בשפה העברית. בשפה העברית, איזשהו. לתת לכם את כל הדברים שאתם רואים בטיקטוק ואתם לא יודעים מה, מה הם אומרים שם, אז הם אומרים, לא רק את זה, אנחנו אומרים גם אפילו יותר ממה שהם אומרים, כי לנו יש את נבואת העצמות היבשות, ואת זה לאין אף אחד. גם העולם כולו ישמע על מה שאתם שומעים בפעם הראשונה בעברית, ובאנגלית זה ישמע בהמשך. אבל כשאומרים לכם watch the movie, זה בגלל שהם באמת יודעים שזה סרט, והם כבר ראו את הנבואות מתגשמות, הם כבר התגשמו. כל מה שאנחנו מדברים עליו הוא כבר קרה, זה לא שאנחנו אומרים זה יקרה מתישהו. אוקיי, יש 2500 נבואות שכבר התממשו, שכבר אפשר לעשות עליהם וי, תפתחו את הספר, תגידו, אה, קרה, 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 רק אפשר לחכות לבום הגדול הבא. מעבר לתורה ולנביאים, יש לנו גם את הכתובים, שאת הכתובים, מה שהם עשו איתם, זה לקחת את כל מה שכתוב בים, בתוך הים, את מה שהוא כתוב עלינו, ולעשות ממנו גילולין ולהחליף אותו לקידוש של אוב. אוקיי? בשביל זה אתם רואים מיליון אנשים סתם. לאלו יש בנו שפרעב אותו, תצחק וואו, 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 כמה שטויות שלהם. כן, עם הספרון תהילים הקטנצ'יק הזה שלא אי אפשר לקרוא בו כלום. זה מה שנקרא, ואמירו את כבודי ותבנית שור אוכל עשב. כי ברא בארץ חדשה הנקבה תסובב גבר, ובגלל זה גם נקבה מדברת פה. אתם תקפצו לנו כל מי שחושב שרק בלשון זכר אפשר לדבר. אז הלימודים פה הם לימודים, ללכת ליל דרכו, תלמדו, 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 תעמיקו. יש לנו הכל. יש לנו הכל. וכן, כן. ברא בארץ חדשה הנקבה תסובב גבר. תתחילו להתעורר על החיים, אנשים.